אח, אבא, שותף נאמן שלי, חבר אמיתי, הנאמנות, היושר, האהבה הגדולה שרכשנו אחד לשני. כל מילה שאני אומר היא מיותרת. אני חושב שהאיש הזה חסר לי, יחסר לי, הוא יחסר לרמת השרון. השותפות שלי ושלו הייתה שותפות של הרכב מנצח. אין שום ספק שזאת אבדה גדולה, אבדה גדולה לנו. אני אהבתי, אוהב, הוקיר ומוקיר את זכרו. קשה לי להאמין שהוא איננו, כי כל פעם אני אומר לעצמי, בטח הוא פותח את הדלת והוא נכנס עם החיוך שלו, ואז אני אומר, איפה היית? לאן הלכת? לאן באת? אני צריך לדבר על אבא, וכל מי שאחר מדבר, מדבר על אבא איש ציבור. על מנכ"ל עיריית תל אביב, על סגן ראש עיריית רמת השרון, על כל הפעלים שלו, אחד ממקימי אגודת הספורט. הוא היה לא רק אבא, הוא היה מורה דרך שלנו, הנחיל לנו לחיים. כל העקרונות שלו, של עבודה קשה, לא לעגל פינות, לרדת לפרטים. בחודשים שלפני מותו, וכולם יודעים את האומץ שהוא התמודד עם המוות שהולך לו וקרב, הוא לקח אותי כבן הבכור, וישבנו במשך חודשיים האחרונים ועברנו על כל פרט ופרט של לקראת מותו, כל חשבון, כל דבר, שהוא לא השאיר שום דבר ליד המקרה, כמו שעושה בעבודה תמיד, שכל פרט ופרט, גם לקראת מותו, הוא דיבר על כל דבר, כל דבר שיהיה, מה יהיה אחרי מותו, מה יהיה בהלוויה, מה יהיה בשבעה. לפעמים זה קשה היה לשבת מול אדם שיודע שהוא הולך, שימיו ספורים ומתקרב למותו, אבל זה היה אבא. אחד שלא מפחד להתמודד עם כל דבר, שלמרות במצב הקשה שלו יורד לפרטי פרטים. זה לא רק אני, רבים כמוני, ואני במיוחד, אוהב, מוקיר, מתגעגע, ותמיד, תמיד, תמיד. אזכור, ויש לנו הרבה תוכניות שאני צריך לבצע, שהוא הוביל איתי ביחד, ואני אקדם אותם, נעשה אותם. וכמובן למשפחה, לנימה, לילדים, אנחנו לא נפרדים, אנחנו ביחד, ממשיכים, ובאמת, לכולם בריאות, זה הכי חשוב. כולנו הפסדנו. אנחנו בקהילדה ומשפחה שלו הפסדנו אדם, את האבא, לא רק אבא מבחינת ביולוגית, אלא אבא שמכוון ומורה דרך לכל דבר, וגם רמת השרון הפסידה אדם עם ידע בלתי נדלה בכל תחום. אין כמעט תחום שפנו אליו, החל ממוניציפלי ומשפטי וכל דבר אחר, הכל נתנו תשובה. אם רמת השרון הפסיד את האבא, את האדם המבוגר של רמת השרון, אבא של רמת השרון, אנחנו כולנו, גם רמת השרון וגם המשפחה, נרגיש בחסרונו.